כמה רגליים? איפה הופעות? לא בנהל וסטטי. שושנה, את מולגת היום? יכולים גם להכיל את קיס. אבל לא. הם רצות. אני אשפות אותי, מי שרוצה, חבל לי שאני אשפות אותי. חבל לי שאני אשפות אותי. יאללה, שימי. היי, פוג'יטו! זה שי פוג'יטו. אהלה, מי הבא לדרו לדרו? רומי. הטעם של הזה. פוג'יטו. No, la madre malo. Ma che si te differenze nella roba? La ultima, la prossima, la ultima vez. Estaba más rico, ¿no? Estaba más rico. Le falta sal. No, no sé. Tiene gusto de, más gusto de aceitunas hoy. Más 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 hoy. לא, אתה תראה. לחי. לא? צ'ן צ'ן. זה לא נעימי. אלמה. לא נעימי. אלמה. היי, תגיד לך. תגיד צ'או. ספיק. זה לא יפה. מי? תגיד צ'או. צ'או.